אני יצרתי קשר עם דניאל, הוא דיבר איתי בצורה מקצועית ביותר, מאוד שירותי. תמיד יש לי עם מי לדבר, ככה שאם יש לי בעיה אני יודעת שלא נעלמים לי. אני מירב, אני קראתי לחברת שקוף ובטוח. הם באו אליי, התקינו לי סורגים, הם אגב ממש חמודים, עשו את זה ממש מהר בעבודה מקצועית מאוד. כמובן, קודם כל חפרתי להם, כי אני אחת כזאת, רציתי לוודא שאני שמה את הטוב ביותר. אחרי הכל יש לי 3 ילדים קטנים ומתוקים, אז היה לי מאוד חשוב לראות איזה סוג חומר זה, אם זה לא נהרס מהשמש, במים, לא יודעת מה. הם ידעו לענות לי על הכל, רואים שהם מבינים עניין, והכי חשוב, אני עכשיו יכולה לראות את החלון, הכל נראה פתוח. אין לי את הסורגים הישנים שהם היו מיושנים, מלא חלודה ומלא לכלוך. פה אני מעבירה ניגוב וזה הכל. אז חוץ מזה שזה מהמם בעיניי, זה בטוח, והכי חשוב, הניקיון פיקס. תודה לכם.